שלום, שמי שמחה לוין ואני בעלים ומנכ"לית של מכון כישורים, גם בכף וגם בקוף. אני רואה את התפקיד שלי כמלווה אנשים בדרך להפוך את החלום שלהם למציאות. אני חושבת שאנחנו מגיעים לפעמים למצב שבו אנחנו שוכחים שלחלום זה כיף. לחלום זה בעצם פסגת החיים, זה הייעוד שלנו, זו המטרה שלשמה הגענו לכאן. ואנשים הרבה פעמים לא מעזים פשוט לנסות להגשים את החלום. זה דורש המון נחישות, המון התמדה. לכן פיתחתי מודל שנקרא האימון הספירלי לשינוי. לפעמים הדרך למעלה עוברת דרך הגעה לקרקעית, ואז צריך לגייס הרבה מנחישות והתמדה ובעיקר מודעות עצמית. אני נותנת לאנשים מפתחות, אני קוראת להם מפתחות לחיים, חוקי חיים. אנחנו לומדים במסגרת הקורסים שלנו לאימון, להנחיית קבוצות, חוקי חיים, כל פעם חוק חיים אחד. אני רוצה להזכיר חוק חיים שמבחינתי הוא החוק, הוא המפתח להבנה של איך אני יכולה להפוך את החלום שלי למציאות. החוק הזה נקרא אחריות על חיינו. יש הרבה מאוד דילמות, מה זאת האחריות? האם אם אני חולה או אני פושטת רגל, האחריות היא שלי, אני באמת הבאתי את זה על עצמי. אז יש גישות טוטליות כמו הגישות הרוחניות שאומרות כן, האחריות שלך גם על הסיבות, גם על התוצאות. יש גישות אחרות, כמו למשל של סטיבן קובי שאומר, האחריות שלנו זה הרגל, זה בסך הכל הרגל. זה צומת של ידע, כישורים ומאוויים. אחריות, אפשר להפוך את זה להרגל, הרגל בחיים. אנשים אחראים הם אנשים יזמים, הם פרואקטיביים, הם עושים דברים, הם לא מאשימים אחרים. ולכן הסיפור הזה של איך אני מגיעה מהמצב שבו יש לי איזשהו חלום שנשמע פנטזיה מופלאה, ואיך אני הופכת אותו למשהו שהוא חלק מהחיים שלי, זאת המשימה שלי במכון כישורים. אני מודה לכם מאוד.